פרק כ"ח. בן 20 שנה אחז במולכו, ו16 שנה מלך בירושלים, ולא עשה הישר בעיני אדוני כדוד אביו. וילך בדרכי מלכי ישראל, וגם מסכות עשה לבעלים, והוא הקטיר בגבן הינום, ויבער את בניו באש כתועבות הגויים, אשר הוריש אדוני מפני בני ישראל. ויזבח ויקטר בבמות ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. ויתנהו אדוני אלוהיו ביד מלך ארם, ויקובו וישבו ממנו שביה גדולה, ויביאו דרמסק, וגם ביד מלך ישראל ניתן, ויחבו מכה גדולה. ויהרוג פקח בן רמליהו ביהודה, 120,000 ביום אחד, הכל בני חיל, בעוזבם את אדוני אלוהי אבותם. ויהרוג זכרי גיבור אפרים את מעשיהו בן המלך, ואת עזריקם נגיד הבית, ואת אלקנה משנה המלך. וישבו בני ישראל מאחיהם 200,000 נשים, בנים ובנות, וגם שלל רב בזזו מהם, ויביאו את השלל לשומרון. ושם היה נביא לאדוני עודד שמו, ויצא לפני הצבא הבא לשומרון, ויאמר להם, הנה בחמת אדוני אלוהי אבותיכם על יהודה, נתנם בידיכם, ותהרגו בם בזעף עד לשמיים הגיע. ועתה, בני יהודה וירושלים, אתם אומרים לכבוש לעבדים ולשפחות לכם, הלא רק אתם עמכם אשמות לאדוני אלוהיכם. ועתה שמעוני, והשיבו השביה אשר שביתם מאחיכם, כי חרון אף אדוני עליכם. ויקומו אנשים מראשי בני אפרים, עזריהו בן יהוחנן, ברכיהו בן משילמות, וחזקיהו בן שלום, ועמסה בן חדלי, על הבאים מן הצבא. ויאמרו להם, לא תביאו את השביה הנה, כי לאשמת אדוני עלינו אתם אומרים, להוסיף על חטאותינו ועל אשמתנו, כי רבה אשמה לנו, וחרון אף על ישראל. ויעזוב החלוץ את השביה ואת הביזה לפני השרים וכל הקהל. ויקומו האנשים אשר נקבו בשמות, ויחזיקו בשביה, וכל מערום מהם הלבישו מן השלל, וילבישום, וינעילום, ויאכילום, וישקום, ויסוחום, וינהלום בחמורים לכל כושל, ויביאום ירחו עיר התמרים אצל אחיהם, וישובו שומרון. בעת ההיא שלח המלך אחז על מלכי אשור לעזור לו, ועוד אדומים באו, ויכו ביהודה, וישבו שבי. ופלשתים פשטו בערי השפלה והנגב ליהודה, וילכדו את בית שמש ואת איילון ואת הגדרות ואת סוחו ובנותיה ואת תמנה ובנותיה ואת גמזו ואת בנותיה, וישבו שם. כי הכניע אדוני את יהודה בעבור אחז מלך ישראל, כי הפריע ביהודה ומעול מעל באדוני. ויבוא עליו תלגד פלנעשר מלך אשור, ויצר לו ולא חזקו. כי חלק אחז את בית אדוני ואת בית המלך והשרים, וייתן למלך אשור ולא לעזרה לו. ובעת הצר לו, ויוסף למעול באדוני, הוא המלך אחז. ויזבח לאלוהי דרמסק המכים בו, ויאמר, כי אלוהי מלכי ארם
הם מעזרים אותם. להם אזבח ויעזרוני, והם היו לו להכשילו ולכל ישראל. ויאסוף אחז את כלי בית האלוהים, ויקצץ את כלי בית האלוהים, ויסגור את דלתות בית אדוני, ויעש לו מזבחות בכל פינה בירושלים, ובכל עיר ועיר ליהודה עשה במות לקטר לאלוהים אחרים, ויכעס את אדוני אלוהי אבותיו. ויתר דבריו וכל דרכיו הראשונים והאחרונים הינם כתובים על ספר מלכי יהודה וישראל, וישכב אחז עם אבותיו, ויקברוהו בעיר בירושלים, כי לא הביאוהו לקברי מלכי ישראל, וימלוך יחזקיהו בנו תחתיו.